יאללה, תדליק אחי, התחיל המשחק. לא מתחילים משחק לפני שעינת עושה ברדק. צ'יריבים, צ'יריבום, צ'יריבים בום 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 בום, צ'יריבים, צ'יריבום, צ'יריבים בום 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 בום. יש רגעים שלא מתאים שרוף על השולחן. קולמן רבולושן, הגריל עם הטכנולוגיה להפחתת התלקחויות, שומר על הבשר הסיסי בדיוק כמו שהוא צריך להיות, כדי שלכם לא יהיה שרוף על השולחן. קולמן.